ספיקוש. ספיקוש, מנסים לחטוף לו, ועברין לוקח את הכדור, מנסה, ספיקוש נותן לו את הגז. זה כל כך מצליח. הוא יכול להיות על זה, וואי. ספיקוש נותן את הכדור, הוא מנסה לעברין. עברין בועט את הכדור, אבל ספיקוש תפס לו. עברין בועט את הכדור, אבל ספיקוש. עברי עושה לו פעלול עם הכדור. ספיקוש. ספיקוש מנסה לחטוף, אני מנסה. ספיקוש. הכדור מוסר לקימבאי, השחקן האלוף על המגרש. ספייקי עוצר את הכדור. עברי מנסה לחטוף לו. ספיקוש מנסה. גול! 1-0! ספיקוש מנסה. אז עברי לוקח את המגרש.